המטוס עדיין לא ממריא. או גיימס, או מיי גאד, פורטנייט. 5 בבוקר. אוקיי, אז מה קורה אנשים? אני דניאל מערוץ מבלו, ביום אנחנו סרטון חדש. אם אתם מזהים נכון, אני דבר ראשון לא בבית שלי, זה לא נראה כמו הבית שלי. אני פה בשדה תעופה, בשוויצריה, כן כן, אני כרגע בשוויץ, בשדה תעופה כאן. כי היום אני החלטתי לעשות אתגר 24 שעות במטוס. כן כן, אתגר 24 שעות במטוס ובשדה תעופה. ממש היום אני עומד לטוס לסין, להונג קונג, ולהיות בעוד כל מיני מקומות ממש ממש מטורפים, שאת כל המקומות האלה תדעו ממש בהמשך. אבל בעיקרון האתגר הזה התחיל כבר 5 שעות אחורה. אני פשוט מצלם את הפתיח אחרי. עכשיו איך כל האתגר הזה עומד להתנהל? אז ככה, בעצם יש לנו טיסת קונקשן, זאת אומרת שזאת לא טיסה ישירה לסין, אלא יש טיסה לשוויץ ועוד טיסה להונג קונג. עוד מעט אתם תדעו בדיוק כמה זמן זה. אני יכול להגיד לכם שב-11:30 בבוקר יצאתי מהבית, ועכשיו השעה 9:11, חושך בחוץ. אבל רגע לפני שאנחנו חוזרים, ללפני שהגעתי לכאן, אני רוצה להזכיר לכם שאם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הכפתור האדום למטה, זה לא עולה לכם כסף. ובנוסף, אם כבר נרשמתם, תפעילו את הפעמון. בואו ננסה להגיע ל-6500 לייקים לחלק שני של אתגר 24 שעות בסין. אף אחד לא עשה את זה בארץ, אם לא בעולם. אז 6500 לייקים, ואני עומד לעשות עוד אתגר כזה בסין, וככה משהו חדש. כל סרטון אני עומד לשאול אתכם שאלה, תענו עליה ממש למטה בתגובות, תרשמו שאתם נרשמתם לערוץ, הפעלתם את הפעמון ועשיתם לייק לסרטון, ואחד מכם עומד להופיע בתחילה הסרטון הבא. והשאלה הפעם, מה המדינה שהכי הייתם רוצים להיות בה? תרשמו את זה ממש למטה בתגובות. ועכשיו מה שנקרא, בואו נתחיל באתגר 24 שעות. בואו נחזור כמה שעות אחורה בני הטיסה. טוב, ככה אנחנו צריכים להגיע למקום הזה. יש פה תור מטורף, ובעיקר אנחנו לא יכולים להיכנס. הוא מקודם ניסה להיכנס ואמרו לו שבלי אישור משהו כזה הוא לא יכול להיכנס. אז בואו, המשימה עברה בהצלחה. כמה דקות לאחר מכן הוציאו אותנו. סליחה. שעה עכשיו 3:27, הטיסה בשעה 4. יש לנו עוד קצת זמן לחכות, תחשבו על זה שאני יצאתי מהבית ספר בשעה 11:30, הגענו לכאן בשעה 1, זאת אומרת שאנחנו כבר כאן 3.5 שעות. יש לנו עוד 4 שעות טיסה, עוד 4 שעות משהו כזה לחכות בשדה תעופה השני, ובנוסף לזה עוד 11 שעות טיסה. כל הזמן הזה של הלחכות יוצא את זה כאן על המסך, לחשב את זה אין לי מושג. הלו, כבר מתחיל פה במקומות מסכים. אני אשחק פה פורטנייט, מה זה? או גיימס, או מיי גאד, פורטנייט. לא, נוחץ פה סטארט. או מיי גאד, אנחנו עומדים להמריא עכשיו. יש יחסית הרבה רעשי רקע. בוא נראה מה יש להם במוזיקה. בוא נחפש סתם נגר. לא, אין. טוב, קיצר, אנחנו ממריאים. בטיסה הזאת יש הרבה אנשים, אבל בטיסה הבאה של 11 שעות יש מטוס ריק, זאת אומרת שיהיה לי 3 מקומות רק לי. זה עומד להיות באמת מטורף, ושם עומד להיות האתגר הגדול כאן, ההכנה, החימום. מדבר שיש פה קולה, ממש ממש קשה לצלם. Can I get קולה? טובים להגיד לכם את האמת, ממש ממש קשה לצלם פה. פה מלא אנשים, מלא רעש. בטיסה הבאה אין כמעט אנשים. באמת עומד להיות לנו מטוס פרטי מה שנקרא. אז אני עומד לעבור אליכם אחרי הטיסה הזאת בשדה תעופה של שוויצריה, שאני מקווה שגם לו יהיה רגע. בואו נעבור לשדה תעופה. אז כמו שאתם רואים, אנחנו נחתנו אחרי 4 שעות טיסה. טיסה עם 300 אנשים, באמת שלא אפשר לצלם, לא אפשר לזוז שם, אוקיי? זה 9 דולר. מסתכל באחור, אני מת. אנחנו הגענו לכאן, פה כל מיני מזכרות. וואי, יש פה סטארבקס. אני אומר בוא נקנה. You can write my book. Then? That's my second name.
טוב ככה, אני ואח שלי עדיין מחכים כבר יותר משלוש שעות, זה ממש מהר. בזמן הזה אני בינתיים עורך ככה את הסרטון תוך כדי. באמת לטיסה 11 שעות צריך לעשות מתיחות, צריך להתכונן לפני. בעיקרון כל זה ריק, אני יכול, לא יודע, אני יכול פשוט לתפוס את כל זה. כנראה עם משרוד מקסימום מה נעשה. יש פה מסכים, אני חייב לראות אם יש פה פורטנייט. אוקיי, יש פה סרטים, שירים, לא מעניין. משחקים, אוקיי, יש פה משחקים, פה באטל שיפ, שמי שמכיר את המשחק באטל פילד, זה בדיוק כמו זה. מה עוד יש פה? לא, אין פה פורטנייט נראה לי. אוקיי, יש פה את זה, את זה. אין פה פורטנייט, חברים, 11 שעות בלי פורטנייט. יש פה טטריס, עוד, אין על טטריס. חברים, טטריס. המשחק הכי טוב שיש. הלך המסך, חברים. אוי, באמת איזה סיוט. אוי, אני עומד להיות במטוס הזה כל כך הרבה זמן. חם בטירוף, באמת. אוי, בטטריס אפשר לרשום שם. בוא נראה אם אני... נרשום... אני מקום שמיני. אני מקום שמיני מכל האנשים ששיחקו. במטוס הזה אני מקום שמיני, חברים. בקיצור, אני עשיתי את שלי, אז בפורטנייט, לא פורטנייט. זה המקום שמיני בטטריס. תקשיבו, אנחנו כבר מחכים כאן חצי שעה והמטוס עדיין לא ממריא. אני באמת לא מבין מה קורה כאן. אתם יכולים לראות כאן זמן הטיסה, זה 11 שעות, 49 דקות, 10,579 קילומטר. אגב, השעה לא 3, אלא 5 בבוקר. 5 בבוקר עכשיו. תחשבו שבאתמול, מ-11:30, אני רשמתי אולי איזה 4 שעות. אם הייתי יודע שזה באמת יהיה ככה, אני באמת אומר לכם, אני לא הייתי טס. וואי, גם הייתי סוללה במצלמה. סוללה מעבבת לי. וואי, זה פסה. טוב, תקשיבו ככה. אני אחכה קצת, בוא נראה מה יהיה עוד כמה שעות. הבעיה גם שאין לי סוללה במצלמה, 9 שעות עברו, בוא נראה מה יהיה הלאה. עברתי לצלם מהטלפון, נגמרה לי הסוללה במצלמה, צילמתי כל כך הרבה. נשארו 59 דקות לטיסה, אני לא קולט. 11 שעות. חצי שעה לנחיתה, 21 דקות נוחתים, 10 דקות לנחיתה הגדולה. עבר לילה שלם, מאתמול. בואו נרד מהמטוס, ואז נמשיך. אז כן, זה הסרטון שלנו להיום. עד כאן 24 שעות, עבר בהצלחה. זה היה באמת ממש ממש קשה. אני כאן בהונקון. כל מיני סרטונים מכאן יהיו ממש ממש בקרוב. עברו לערוץ תפעיל את הפעמון כדי לדעת מתי הסרטונים האלה עולים. בואו נגיע ל-6500 לייקים לחלק שני של אתגר 24 שעות. אזכיר לכם שהשאלה של היום הייתה לאיזו מדינה אתם הכי הייתם רוצים לטוס? תענו למטה בתגובות. אחד מכם יופיע בתחילת סרטון הבא. אנחנו נתראה בסרטון הבא. Yeah, bye-bye.